כי אמא תקרא כל המרכיבים כבר בקערה, אמא שלי דופקת על ריב, אני ילדה ואני אומרת שהארוחה מוכנה, מספרת היא התפוצצה, ובסוף נתנה הפיצה, אמא זה צעפן כשני אלה מסו לא קצה, פתח את נמחרר, זה לא היה. שאלתי חבר, לא ידע מישהו בלי זהו, זה נראה לי גנב, הביא מדלג, אכל אותו וזהו, ואני בדיכאון של החיצה עם אליום. לא קרוב אליו יותר.